אנחנו נמצאים בספר שערי עבודה לרבנו יונה באות כ"א. עוד יש לו לדעת כי טובה שעה אחת של נחת רוח בעולם הבא מכל נחת רוח של חיי העולם הזה. כמו שאמרו חז"ל, כל הנביאים לא נתנבאו אלא לימות המשיח. בעולם הבא עין לא ראתה אלוהים זולתך יעשה למחכה לו. רוצה לומר כי כל הטובות והנחמות אשר נתנבאו עליהם הנביאים שהם עתידות לא נתנבאו אלא לימות המשיח. אבל העולם הבא נקרא עולם הנשמות, הוא עולם שאין בו לא אכילה ולא שתייה. עין לא ראתה. כל כך היא גדולה הטובה הצפונה לצדיקים לעתיד לבוא, שאין לה שיעור. ולא היו בני אדם יכולים להגיע עד תכליתה. אי אפשר להבין. וכל מה שהיו מרבים בשבחה, היו מקצרים בסיפורה. כמה שתרבה זה קצת. כי לא ישיגו אותה. נפנה. שבעולם הזה, אין בני אדם יכולים לסבול לא רוב טובה ולא רוב פורענות. כי ברוב הפורענות ימותו. גם רוב טובה לא יכולו לקבל כי תזיק אותה. והרבה בני האדם משיגים הטובה שייתכן להם לקבלה. בעולם הבא שאין בו טובה גופנית והנהג השמית. השם ידבח נותן כוח לצדיקים לקבל רוב הטובה מה שאין הפה יכולה לדבר ולא אוזן יכולה לשמוע. ולרשעים נותן כוח לקבל רוב הפורענות עד שיקבלו את דתם כעניין שנאמר כי תולעתם לא תמות ואישם לא תכבה. רחמנא ליצלן, שהגיהנום קלה ומנם קלים לדורי דורות. על כן אמרו חז"ל, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. זאת אומרת רבותיי, באמת השכר המעוטל לצדיקים לעתיד לבוא הוא שכר גדול וגבוה, אין קץ, אי אפשר לתאר אותו. כמה שאדם יתאר זה קטן, הוא רק יקטין את זה. ואילו אדם היה יכול לראות בעיניו, לא היה חדל ממעשה המצוות לרגע. כל כולו היה מתעסק רק במעשה המצוות. כל העולם הזה היה בטל בעיניו. לא מתעסק בשום דבר. כמו שראינו אצל רבי שמעון בר יוחאי. אמרתי לכם כבר כמה וכמה פעמים, הגמרא במסכת ברכות אומרת שם הברכה בירך חכם אחד בירך, יהי רצון שעולמך תראה בחייך. מה זה עולמך תראה בחייך? תשיג את התענוג של העולם הבא בעולם הזה. כן, חשוב, עולם הבא, הבא בתור, שמה, לא, הבא זה גם יכול להיות פה. שאלה עד כמה אדם זה יקריך את עצמו. רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו שהיו במערה במשך 12 שנה, היו כל כך נהנו מלימוד התורה, כמו העולם הבא. כמו העולם הבא. עד כדי כך שהזוהר מספר שכמה ימים לא אכלו ולא שתו ולא הרגישו. וקראו על עצמם את הפסוק, והיה שם עם השם 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה. וכשיצאו מהמערה, הם לא הבינו איך אנשים מתעסקים בענייני או בקנייני העולם הזה. ראו אנשים חורשים וזורים. כל מקום שהיו נותנים עיניהם, היו שורפים אותו, היה נשרף. מה? אמרו, מה? מניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה? מה, הם נורמליים פה? איפה שהם מתעסקים, היה נשרף. יצא בת קול ואמרה להם להחריב עולמי יצאתם, שוב אני מערתכם. היו שם עוד שנה. אחרי שנה יצאו עוד פעם. פעם שנייה שיצאו, בשמעון בר יוחאי כבר לא היה שורף, רבי אלעזר גם שורף. מה שרבי אלעזר היה שורף, רבי שמעון היה מרפא חזרה. עד שראו איזה יהודי אחד הולך בדרך, כמו מספר במסכת שבת, האוטו שמחזיק בידו שני הדסים. אמרו לו, עלינו למה לך? אמר להם, זה לכבוד שבת, תברך. אמרו לו, למה שניים? אמר להם, אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור. שמע את זה רבי אלעזר נרגע. אמרו, חביבי, מחבבים את המצוות, פילי פלאו. תראו מה זה, הם לא מסוגלים להבין. זאת אומרת, מי שכבר נמצא שם, לא מסוגל להבין. תדעו לכם, כמו שחזרנו על זה כמה וכמה פעמים, אבל כל פעם זה בהקשר אחר. אם מת יכל לרדת למטה ולדבר איתנו בני האדם, הוא לא היה מצליח להבין איך אנשים מתעסקים בענייני העולם הזה. למה הוא עכשיו רואה את האמת? והוא מבין את מה שאנחנו לא מבינים. הוא הבין את זה בדרך הקשה, שהוא רואה, בואי נה, תראה מה יכולתי לקחת ולא. אבל איך הטיפשים האלה לא עושים את זה? איך הם לא מנצלים את הרגעים שלהם? הרי כל רגע אדם יכול לקיים מצווה, כל רגע אדם יכול לומר מילה של תורה. וזה אין סוף.
ולכן, הוא לא יכול לקבל את זה בכלל. כל אחד שנמצא בעולם הזה צריך לדעת שיש לו זמן לנצל את העולם הזה, לנצל את העולם הזה כדי להגיע איתו לעולם הבא. כי העולם הזה הוא רק פרוסדור בפני העולם הבא, זה רק דרך. העולם הזה דומה ליבשה, העולם הבא דומה לים. העולם הזה דומה לערב שבת, העולם הבא דומה לערב שבת. לשבת, מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת, מי שיכין ביבשה יאכל בים. עדכן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. טרקלין זה הסלון, זה הפרוסדור זה מעבר. אז כל אחד צריך לדעת שבאמת אם אנחנו נכניס את זה לתוך הלב שלנו ונחיה את זה, לא להגיד את זה בפה, לחיות את המציאות הזאת ולדעת שיש דין ויש דיין, יש שכר ויש עונש. אני השם נאמן להיפרע ונאמן לשלם שכר. כל מקום שנאמר אני השם נאמן לשלם שכר, נאמן להיפרע, נאמן לשלם שכר. תראו פרשת שבוע שקראנו שבת. מה המצרים חשבו? חס ושלום, לית דין ולית דיין, אפשר לעשות מה שרוצים. אפשר להתעלל בעם ישראל, אפשר לא לשמוע בקול השם. פרעה אמר מי אשר השם ישמע בקולו יכול להתחצף למשה. ביום אותך פניי תמות, הוא מדבר למשה רבנו. מי השם אשר ישמע בקולו? הכל בסדר. הרשות נטויה. הרשות נתונה. עשה מה שאתה רוצה. אז אתה חושב שיש משפט, יש דין. שם כתוב שבקריאת ים סוף הקדוש ברוך הוא שילם להם לכל אחד ואחד לפי עניינו. אין דבר כזה אצל הקדוש ברוך הוא דין בלא דין. לא. יש דין מדויק ומדוקדק עם כל אחד. דקדוק הדין מה שנקרא. שמה? כתוב שם כמה פסוקים בקריאת ים סוף, בשירת הים. צללו כעופרת, ידמו כאבן, יוכלמו כקש. אבן, קש ועופרת. מה זה? אומרים חז"ל שבתוך הים היה דין לכל מצרי שונה. היה אחד, היה רשע גדול. רשע גדול כמו קש. הנשמה שלו לא יוצאת. אבל אם מערבלים אותו, חוזר למעלה עוד פעם לנשום. נענים אותו, מורידים, קורבן עולה ויורד. מוציאים לו את הנשמה לאט לאט. מי שהיה פחות רשע, כמו אבן. אבן יורדת מהר, אבל לא מהר כמו עופרת. פחות רשע, כמו עופרת. מכה אחת יורד למטה ומת. תראו מה זה דיוק הדין. בתוך הים, כל כך הרבה מצרים, לכל אחד יש דין בפני עצמו. אין דבר כזה שדין אחד לכולם. כל אחד יקבל, נותן לרשע רע, כרשעתו. בדיוק כמו הרשעה שלו. צדיק, גומל איש חסד, כמפעלו. כמו שעשה. לכן, אף אחד לא יכול לברוח מדינו של הקדוש ברוך הוא. המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא שתבח שמו ויתעלה לעד, הוא לא כמו בני האדם. בן אדם שיש לו שונא, מה עושה איתו? ברגע שיש לו הזדמנות להכות, הוא מכה. למה? בוא נראה, מי יודע אם יהיה לי עוד הזדמנות? אבל זה לתקן משהו חם. הקדוש ברוך הוא, כל הזמן זה הזדמנות אצלו, יש מצב שהקדוש ברוך הוא לא יכול להכות באדם. לכן יש לו זמן, הוא מעריך. חכה לאדם. לאן תברח? אנא אלך מרוחך ונפניך אברח. תמיד אתה בידו של השם. תתחבא בחושך עם עסק שמיים, שמעת עצי השור הנקע עסק כנפי שחר, אשכלה באחרית ים. גם שם ידיך תנחני ותחזני למנך. אין לאן לברוח. לכן הקדוש ברוך הוא מעריך אף. יש לו זמן. ואנשים חס ושלום לוקחים את זה ודנים את זה כאילו, חלילה, זה עניין של חולשה. לוקחים את זה כחולשה, ולא מבינים שזה בדיוק ההפך. הקדוש ברוך הוא רחמן וטוב, ערך אפיים, ולכן הוא מעריך אף. יש לי תמיד הזדמנות לפגוע באיש הזה. אני אתן לו לשחרר לו עוד חבל. אולי האיש הזה יתעשת, אולי יקבל דעת, אולי יחזור בתשובה, אולי יתנחם על מעשיו. אז הוא נותן לו לשחרר לו חבל. הרבה אנשים שאנחנו יכולים לכאורה לפעמים להתייאש מהם, הקדוש ברוך הוא לא מתייאש מהם. לא מתייאש מאף אחד. הרבה אנשים שחשבנו עליהם שאין להם סיכוי, ומי היה מאמין? שאנשים האלה שינו כיוון לגמרי. נראו, חזרו בתשובה שלמה. אז, וגם להפך. אל תעמיד בעצמך עד יום אותך. אדם יכול להיות צדיק גדול, בסופו של דבר בר מינן, ליפול מלמעלה ועד למטה. אז תמיד צריך לשמור. שני הכיוונים זה הולך. אז אם אדם כל ימיו ישים לנגד עיניו, תראו הרב שטיינמן עליו השלום, כל הזמן אני מדבר על העולם הבא. מה אני אעשה בעולם הבא?
מה אני אעשה בעולם הבא? מה יעשו לי? מה אני אעשה בעולם הבא? כל הזמן זה היה הדיבורים שלו. ככה הוא חי. הוא חי פה שם. כל הזמן פחד אלוקים נגד עיניו, פחד הדין. מה אני אענה ביום הדין? ככה היה שואל את עצמו כל הזמן. מדם היה שואל את עצמו את השאלות האלה, ודאי היה נבהל. אבל מי חושב על זה? אנשים משתדלים לא לחשוב. אמרתי לכם, מה אומר הגאון מווילנה, אדם שלא חושב כל יום על יום אותו, למה לא חיים? מה שגורם לאדם לחיות זה המוות. מה שגורם לאדם לחיות זה המוות. מה שנותן טעם לחיים זה המוות. למה אנשים אוהבים חיים? כי יש מוות. למה אנשים מעריכים בריאות? כי יש חולי. תראו לעצמכם שבעולם לא היה חולי. מי היה מעריך בריאות? איזה בריאות? כולם בריאים. היו לא היה מוות, מי היה מעריך חיים? חיים, חיים. למה אנשים מעריכים כסף? כי יש עוני בעולם. השחור הוא שמבליט את הלבן. הקונטרסט. יש שחור על לבן, יש בליטה. וואו, נראה. אבל אם היה רק טוב, לא היה ניכר הטוב. מחמת שאין רע. העולם הבא הוא נצח. שמה הטוב הוא אינסופי. שמה הטוב הוא אינסופי. שמה יש לנפש כוח לקלוט את כל הטוב, כמו שכתב הרב. ולכן אדם צריך לדעת. אם אתה תסתכל על העולם רק בקטע של גשמיות, למלות את התאוות שלך, למלא את הרגע, אתה מסכן. אתה פשוט אומלל. אתה בן אדם מסכן, כי העולם הזה לא יוכל להיטיב ממך. כי כל הזמן הוא מנסה למלא ולמלא מהעולם הזה, והעולם הזה לא יכול למלות את חיסרון האדם, כמו שאמרנו הרבה פעמים, כי גם הנפש לא תמלא. כי אתה, הנשמה היא גדולה, ומה שהוא נותן לזה קצת. אבל אדם שממלא את נפשו בתורה, במצוות, שזה מזון רוחני, תראו איזה עושר פנימי יש לו. אני עוד לא מדבר על העולם הבא, זה כבר הנחת יהיה בחייך. ולא תחשבו רבותי שאדם נהנה מן התורה בעולם הזה, זה מוריד לו מהשכר לעולם הבא. אדרבה ואדרבה, היה בזה דיון בפוסקים, האם מותר ליהנות מדברי תורה או לא. להלכה כתוב בדיוק ההפך, חייב ליהנות מהלימוד. זה קיים חיינו ואורך ימינו, התורה עצמה זה ההנאה והתענוג הגדול שהיה לכל גדולי העולם. היה רבי מאיר מדווינסק, עליו השלום. היה גדול ועצום. יום אחד, הוא היה מתמיד עצום, מפחיד, הוא היה נעלם, שהיה לומד. יום אחד, הוא הלך לתפילת ערבית בית הכנסת. היה ילד בשמונה. שמונה. עלה על הסולם, לקח ספר, למד. פעלו ערבית, הלכו הביתה. הגבאי בא בבוקר, רואה אותו באותו תנוחה כמו אתמול בלילה. אמר לו, רבי מאיר, מאירקה, אתה עוד למעלה? אמר לו, מה, סיימו ערבית? אמר לו, מה ערבית? גמרו שחרית, תגיד, אתה נורא, מה אתה עושה שם? אמר לי, עם הספר באותה תנוחה. היום אתה יכול לראות את הילדים אותו דבר, אבל הטאבלט. אותו דבר. למה אנחנו מתפעלים? אתה שומע שזה בלימוד תורה, למה בטאבלט? שוגעים, מאבדים את הדעת שלהם. כל המוח בתוך שטויות. היו גדולי העולם כמה היו ממלאים את עצמם בגיל קטן, זה מה שהם ראו מול העיניים שלהם, תורה, תורה, תורה. גם הנפש לא תמלא. כשאדם יושב ועמל, אין כלום. כל העולם נעלם, כל שום דבר לא מעניין אותו. וזה עולם אחד תראה בחייך. וזה כל אחד צריך לדעת. מעשה המצוות, שאדם עושה אותם באמת בהרגעה, שאדם לוקח ו... תסתכלו על זה, שאדם לוקח ומברך. אני מברך בכוונה, כמה הוא מרגיש טוב עם זה. עם אותו משקה, עם אותו מאכל. כשאדם עושה קידוש בכוונה, ההרגשה שלו אחרת מהשולחן של שבת. אדם שר שירי שבת על השולחן, זה עולם אחר. אחד שמעביר אותה סתם, אומר דברי התורה על השולחן, עושה את זה כמו שצריך, הכל נראה אחרת. ערך ברכת המזון בכוונה. זה מילוי. זה הרגשה שלו, עולמך תראה בך, אתה מרגיש, בואי נה, יש כאן משהו. אני לא עושה את זה כדי לצאת ידי חובה, כדי לפיראון ברחוב, מתופס כרטיס, זה מה שכתוב בהלכה, אני דופק כרטיס וזהו. לא, אני רוצה את זה. אני חפץ בזה, אשרי איש ירא את אדוני ובמצוותיו חפץ מאוד, זה אשריו. מה זה אשריו? מאושר. מה זה אשריו? אשריך, מה זה המילה אשריך? מה זה כרטיס אשראי? מה זה אשריך? אשריך פירושו שדבר תהיה מאושר. מה האנשים מחפשים בעולם היום הכי הרבה? להיות מאושרים. איפה זה נמצא? מעבר להרי החושך. ברחוב? איזה מאושרים? כולם בורחים מהמציאות. פעם אמרתי, תבוא לבן אדם, תגיד לו, יא חביבי, מה אתה עושה? תחזור בתשובה. תחזור בתשובה, מה אני אעשה? כל יום מתנדנד בישיבה. מה אתם עושים? כל יום מתנדנדים? מתנדנדים כל היום, זה מה שאתם עושים? אנחנו נהנים, אתם נהנים, בוא נשאל אותך שאלה. אתה נהנה, אתה אומר, ואנחנו, הם סובלים.
יש לכם הלכות, זה אסור, וזה אסור, וזה אסור, וזה אתה חייב, וחייב. אני חילוני, חופשי. חופשי ומאושר, עושה מה בא לי. מה בא לי, איך שבא לי, מתי שבא לי, והקיץ בא לי עם סנדלי גלי. הכל בא לי, אני פה. אתה יכול להגיד לי מה? מישהו יכול להגיד לי מה לעשות? אין, מי אומר לו מה תעשה ולו מה תפעל, כי הכל מעשה. אני עושה מה בא לי. יפה. טוב, בוא נשאל אותך שאלה, ידידי. מה השאלה? מי שטוב לו כאן, נשאר כאן, או הולך מכאן? נשאר כאן. מי שרע לו כאן, נשאר כאן, או הולך מכאן? הולך מכאן. מה אתה רוצה להגיד לי? בעולם החילוני, מה הבומבה הכי גדולה של מסיבה, של שמחה? לשתות. והמלך והמן ישבו לשתות. ממלאים כוסות, ויאללה, טק, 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 שהמוח שלהם עף. או לחילופין, זה או ין קפריסין, סינטלת, או קח לך סמין, נטף או שחלת. זה אחד משניים, זה צריך להיות משהו שקשור לקורבנות, זה משהו שצריך לעלות. קורבן העולה, זאת העולה, דורת העולה, היא העולה. הוא העולה. מה עושה? לוקח סמין. מה זה, מה הצד השווה שבין סמין לבין? העניין של שתייה לשוחרה, עיבוד הדעת. לברוח מכאן, הוא בורח מהמציאות. שאלתי, אם כל כך טוב לך במציאות, למה אתה בורח? בעולם של תורה לא תראה אנשים שלא לא שותים ולא שלוקחים סמים. מדבר על אנשים נורמליים, לא בעולם של תורה שעושים מה שרוצים. בני תורה אמיתיים, גדולי תורה, תראו אותם עושים את הדברים הללו? בר מינן, מה הם? בר מינן, חוץ מאיתנו, מה לנו ולשטויות הללו? זאת אומרת, אתה לא טוב לך במציאות, אתה בורח ממנה. אני, טוב לי במציאות, אני נשאר בה. אז למי טוב? ספר לי. הבורח ממציאות או הנשאר במציאות? אין לאף אחד תשובה לשאלה הזאת, תדעו לכם. כל הרחוב בנוי על מציאות של בריחה. מה זה מסך? בריחה מהמציאות. הוא רואה סרט על מישהו אחר, מה קורה איתו? מה קורה איתך? לא משנה, מה איתו? מה נאמר לך? הוא מת, אבא שלו קפץ, אמא שלו מתה, באו שודדים. מה בסוף? מה זה מעניין עכשיו? מה איתך? אתה כבר יודע? מה אתה מתעסק עם מה שקורה עם ההוא? ההוא יושב שר טורקי בוכה. תבכה על עצמך ים חרבת, מה אתה בוכה עליו? זה שחקן. אדם זה קטשופ. הוא, אתה בוכה והוא יצא עם חבילה של כסף. הרוויח מהסרט הזה, אוסקר, ווסקר, חבילות כסף הולך הביתה וזה בוכה. מה אתה בוכה? הוא חי, חוגג, קשקושים. אז אנחנו מדומיינים וחיים בעולם של דמיון, וכאילו אנחנו משלמים כסף לאנשים, תעבוד עליי, תעשה טובה, תעבוד עליי. שקרים אותך. אתה חי בעולם שנדמה לי. תורה זה עולם אמת. אמת תורתנו הקדושה. שנתנו תורתו, תורת אמת וחיי עולם אתה בתוכנו. מה זה תורה? זה אמת. מה זה אמת? זה אתה. התורה משקפת לך את את הבבואה שלך. תסתכל, תראה מי אתה. מראה לך במראה גדולה, במה שנקרא, במראה מגדילה, את כל החסכים שלך ואת כל הרקנות שלך ואת כל הדברים הקטנים שנראים קטנים, והיא מגדילה לך אותם, מראה לך שהקטן הזה זה שורש אמנם, אבל פורה ראש ולענה. תעקור אותו. אני אלמד אותך איך לחיות. אני אלמד אותך איך להיות בן אדם. אני אלמד אותך איך ללכת בחיים בנתיב ישר, הולך בתום, הולך בטח. האדם שם הולכי אורחות הכלכלות. אחד, כולה. והמתים הכלכלותם. כל הזמן, דרכים לא דרכים, בריחה מהחיים, בריחה מהמציאות, לאן אתה הולך? המטרה של האדם, רבותיי, לא ברק שלחו את האדם, אלא להיטיב לנבראיו, זה תכלית הבריאה, תכלית הבריאה שאתה יהיה לך טוב, או שיהיה לך רע. ברור, למה לא נתן לנו תורה כדי שנהיה מסכנים בחלילה? נתן לנו תורה כדי שנהיה האנשים המאושרים עלי האדמות. וזה אחת הטעויות של בני האדם. שורים בתורה איזה מטלה, איזה עול, איזה משהו מפחיד, משהו שסולדים ויראים ממנו, אימא לדת. טיפש. מה אתה עושה? זה מסלול חיים. זה מסלול חיים. המסלול הזה ייתן לך חיים. בדרך חיים תוכחות מוסר, זה החיים שלך. מה זה מוסר? למה קוראים למוסר מוסר? מי שיודע למה קוראים למוסר מוסר? מוסר זה מלשון לאסור. הנפש עושה, רוצה להתפזר, לעשות שטויות, והמוסר קושר אותך, לא נותן לה לפרוץ לצדדים. עיר פרא אדם יוולד, הוא פרא. מה זה בסוס פרא? רץ ימין לה, שמאל לה, אין לו כיוונים. לוקחים אותו, קושרים אותו לעמוד, סובבים את הלסו והוא משתובב, שתובב, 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 כמו החמור של הריחיים. או שענה, או שענה, עושה סיבובים. מה זה? הוא מתרגל למסלול מדויק.
אחרי זה, קח אותו, אתה יושב עליו, תבח שמו לעד, איזה יופי, הצעדים שלו נהיים מדודים, ספורים, אתה שולט בו ימינה, שמאלה, נתת לו כיוון. האדם נולד עייר פרא, שתולל כל הכיוונים. פרץ הימה וקד מהצפונה, איך כתוב על הרשעים? כמות אשר תדפנו רוח. לאן הרשע הולך? מי יודע? שאל אותו לאן אתה הולך? הוא לא יודע. חבר'ה, נראה, אני זורם. הוא זורם. לאן הוא זורם? אלא אשר תיקחנו הרוח. פעם ימינה, פעם שמאלה, פעם אחורה, פעם קדימה, מה זה משנה? איפה שיציאו, יאללה, אתה זורם, זורם, אחרי, זורמים, זורמים. לאן אתה זורם? כמות אשר תדפנו רוח. מסלול? זה אצל הצדיקים. היום היה ט"ו בשבט, והיה כעץ שתול על פלגי מים. העץ במקום שלו לא זז. ראיתם פעם העץ הולך לטייל? אני עוד לא ראיתי. העץ לא הולך לטייל. שמעתם פעם עץ בדיכאון? מאס לי להיות פה. זה קצת תל אביב, קצת ים. לא? לא, זה לא מעניין אותו. זהו, שתול על פלגי מים. שורשים שלו יורדים לעומק, לוקחים את המים שלהם. הוא עסוק בפירות שלו, הוא עסוק בשמש לעשות את מה שצריך במציאות שלו. זה העץ, זה הצדיקים. הרן הרב עובדיה עליו השלום סיפר לי אושרי שהבנים שלו יום אחד באו אצלו עליו השלום שיבדלו לחיים טובים, הרב דוד, הרב יצחק, הרב חזרו ללכת לים יום שישי. הם שבא לים, יש אמבטיה בבית. שמעתי סועד הים, אין פה אמבטיה. אמרו אבא לא, ים זה קצת שחק קצת. שבו תלמד תורה, תעזור את השטיות שלך. לא צריך. תראו מה זה. הוא לא מבין מה אתה רוצה, כאילו. הוא לא מבין מה זה הדברים הללו. זה נראה לו כזה שטותי, משחק של ילדים, כאילו, מה אתה עושה? מה אתה עושה? הספרתי לכם אז בזמנו, למרן הרב עובדיה עליו שלום, שגם כן הלך פעם. הוא היה רב ראשי, אז הוא קיבל מטעם המדינה. בזמנו, אתם יודעים, זה לא כמו היום, אז היה קום המדינה, היה כל יקר אש, אז היה, נתנו לו שבוע שלם עם כל המשפחה במלון בטבריה. הרב לא הסכים ללכת. אמרתי, איך אני אלך? אני צריך את הספרים שלי, אני יכול בלי ספרים. בסוף שכנעו אותו, הוא לקח מלא ספרים, הלך איתם, נסעו למלון. הגיעו למלון, זאתי בקבלה, נותנת להם חדרים, כך, בבקשה, תיכנסו. אומרת להם, אתם יודעים מה אתם קיבלתם? זה שווה מלא כסף. חזק וברוך. עלו למעלה אחרי 10 דקות, רבע שעה, רב אומר לרבנית, חוזרים הביתה. מה עכשיו? אני לא יכול, אין לי את כל הספרים שלי פה. אחרי רבע שעה הם חוזרים לכוונה. כן, מה אתם רוצים? להחזיר את המפתחות. מה זה? עוד שבוע, מה? לא. אבא לא רוצה. למה לא רוצה? אין לי ספרים. הבאתם פה ארגזים, זה לא מספיק. תגיד, אתם נורמלים, זה שווה הרבה כסף, חבל, תחשבו. עלו לאוטובוס, חזרו הביתה. והיו הדרך במלון והפגשו השם והיווקש, מה יש לי לעשות? הוא לא מבין מה אתה רוצה ממנו בכלל. מה לי מלון, מה לי בית? אין לי ללמוד. זה מה שהעניין. מה שנראה אצל בני האדם כתענוג גדול, זה אצל הצדיקים, זה צער. הוא רוצה ללמוד תורה, לא מעניין אותו כלום. העולם הזה בשבילם זה בדיחה, זה משחק ילדים. זה לא בשבילו. הוא נמצא במקומות אחרים לגמרי. וזה רבותיי העבודה של כל אחד מאיתנו לדעת. אותו תענוג שמצפה לאדם לעולם הבא. זה תענוג אינסופי, זה לא התענוג של גוף. תענוג של גוף אכלת, סבעת, כבר אין ערך לאוכל. אתה לא יכול להסתכל, אתה אומר, אני לא יכול להסתכל על אוכל. למה? כי זה לא באמת משהו ערכי. סבעת, זה נגמר. כל תאווה נגמר, לא יכול להסתכל. די. עד הפעם הבאה כמובן. אין לזה המשך. קח ללמוד תורה, ולאדם ילמד, זה לא נגמר. כל הזמן, כל הזמן, עד רבה, כמה שילמד יותר, יותר משתוקק, ויותר משתוקק, ויותר משתוקק, ויותר משתוקק. יש לו מענה, רוצה 200, זה נאמר על התורה. על משה רבנו נאמר, אוהב כסף, לא יסבע כסף. תראו את משה רבנו. יש מצווה תעשה מדאורייתא. מה המצווה? לאכול כזית מצה בליל הסדר. נכון? אבל יש עוד מצווה. אתם יודעים איזה מצווה? לאכול כזית מצה בליל הסדר זה לא בדיוק זה לא בדיוק מה שכולם אוהבים. מצה, תן לי, כמו רוצה לאכול, תגיד, סעודה, תן לי לאכול. מעניין אותי עכשיו במצה, יאללה, נוכל, כתוב בהלכה, נוכל. לא אכפת לו מהמצווה. אמרו לעשות, אני עושה. תראו לעצמכם, רבותיי, שאומרים לך, עכשיו יש מצווה, יש פה אוצר, יש פה 500 מיליארד דולר. כמה תאסוף יותר, יש לך יותר מצוות. זה מצוות שאני אוהב, תבח שמו לעד. כולם היו עסוקים עד למעל הראש.
היית עייף? לא עייף, לא צמא, לא רעב, לא זוכר איפה אתה גר. רק אוסף. למה? כי אתה מבין. משה רבנו, היה מצוות עשה מדאורייתא במצרים. דבר עיני באוזני העם. ושאלה אישה משכנתה ומגרד בנתה כלי כסף וכלי זהב ושמלות. היו עסוקים בביזת מצרים. אפשר לקחת הון. כולם אספו. מצוות עשה מדאורייתא. וחוץ ציווה. מה משה רבנו עשה? הולך לחפש על עצמות יוסף. עם מה הוא מתעסק? אומר המדרש, אז משה רבנו מה נאמר? וחכם לב ייקח מצוות. איפה הלב שלו נמצא? במצוות. בזאת מצרים. יש משהו יותר גדול מעצמות יוסף? הוא מתעסק בעצמות יוסף. כיוון שמשה רבנו מתעסק בעצמות יוסף בעצמו, מי התעסק בו? הקדוש ברוך הוא בעצמו. תראו מה היחס. כל אחד צריך להבין. נכון. נכון, יש לנו את הגוף שלנו ואת התאוות ואת הצרכים שלו. אבל אם אנחנו ננסה באמת להבין לעומק, אולי נחשוב שאלה שאספו את הכסף היו יותר שמחים ממשה. מה אתם אומרים? מי יותר שמח? משה או הם? אולי משה היה לו בצד ליבו קצת איזשהו הרגשה כזאת של חבל, הייתי יכול לקחת גם קצת כסף. ממש לא. למשה רבנו עליו נאמר, אוהב כסף, לא יסבע כסף. איך אתה אומר את זה על משה רבנו? הוא אוהב כסף. הוא לא יכול לקחת את הכסף. כסף מלשון כוסף. אדם שאוהב כיסופים לשם יתברך, לא ייגמר לו הכיסופים הללו לעולם. משה רבנו היה עשיר בסוף או עני? הוא היה עשיר גדול. ממה נהיה עשיר? אתה יודע מה הוא נהיה עשיר? מתורה. הדבר היחידי שמשה רבנו לקח זה לא ממצרים. לא רוצה של מצרים. ודמה הוא לקח? משה רבנו כתוב שם בבורא עולם אומר לו, פסול לך שתן לוחות הבנים כראשונים וכתבתי על לוחות את אשר, את הדברים אשר הלוחות הראשונים אשר שיברת. פסול לך, למדו חז"ל, פסול לך, פסולתן שלך תהה. הלוחות היו משל אבן טובה שנקראת סנפירינון. זה אחד האבנים הטובות העיקרות שבעולם. עכשיו, שהוא חרט באבנים, יצא פסולת, יצא גרדים, מה שנקרא כמו נסורת. אז זה נסורת של זה. כל זה מזה משה רבנו נעשה עשיר גדול ביותר. זאת אומרת, את מה שיגיע לך עד אליך יגיע. אבל מצוות לא יגיעו עד אליך. מצוות לא יגיעו עד אליך. ואנשים עושים הפוך. כשזה מגיע לכסף, מה הם אומרים? אם אין אני לי מי לי. שמע, אם אין אני לי מי לי. כשזה מגיע למצוות, שם יעזור. זה בדיוק הפוך. בכסף, מה שצריך להגיע עד אליך, יגיע עד אליך, כמו שראינו, הייתם שמע, עבדת כל כך הרבה. יא עליך. סתם עבדת קשה. והממעיט לא יחסיר, הוא הביא קצת, וופ, נהיה בדיוק כמו שבני הבית. מה זה בא להגיד? תעבוד הרבה, תעבוד קצת, מה שצריך להיות לך, יהיה לך, מה שצריך להיות לך, יגנחו לך. תביא קצת, ברכת השם איתה השם. זה ילך ויתרבה. זה בממון. ואילו בהפך, כשזה מגיע לתורה, מצוות לא יבואו אליך. תורה לא תבוא אליך. תורה מונחת בקרן זווית, כל הרוצה ליטול יבוא ואיתו. תורה לא תבוא אליך, אתה תבוא אליה. אם אתה לא תבוא אצלה, לא תבוא אצלך. אם לא תבוא אל ביתי, לא אבוא אל ביתך. אדם צריך ללכת לקראת, להתאמץ בשביל מצוות. וענייני העולם הזה וקנייני העולם הזה להביל אותה. לפחות, תהיה כהנת כפונדקית, זה כזה. ולהפוך את קנייני העולם הזה ועניין העולם הזה למטרה, העולם הבא שולי, זה אוי ואבוי לאדם. בעולם הבא הוא יקרא את בשרו מעליו. הוא יראה שהוא לקח את היקר ועשה אותו תפל, התפל עשה אותו יקר. כי לא ייקח, כי לא במותו ייקח הכל, הוא ירד אחריו כבודו. לא נשאר שום דבר. לא נשאר שום דבר. מה ייקח האדם לעולם הבא? מה ירד איתו אלי קבר? כלום. הדבר היחידי שהולך איתו, והלך לפניך צדקך כבוד אדוני יספיך. ולכן אדם צריך להתבונן בדברים הללו. יום יום. לפני שנתו עושה חשבון נפש, יחשוב. אתה יושב על המיטה, תחשוב על זה, שיום אחד אתה תשכב בתוך האדמה. יחסו אותך. אז מה אחר כך? כל משכיות חמדה, כל ענייני העולם הזה, הכל נשאר מאחוריך. ומה עכשיו? תיסע אתה לבדיך. מה נשאר? אותם מצוות שעשית. אותם חסדים. אותם מאמצים שהשקעת להתפלל. לקום לתפילה, לשבת בתפילה, להתאמץ בתפילה למחשבות רעות. כל המאמצים הללו בשמיים באים חשבון, תדעו לכם. זה הכל ממשקל ונמדד.
במידה, במשקל ובמשורה. הקדוש ברוך הוא נשאר חייב לאף אחד. והשכר שם הוא אין קץ. אין קץ. אין קץ כפשוטו. זה לא התחלה ולא סוף. ועם כל זה שזה כל כך גדול השכר, כמה שיהיה לאדם עוד יקנה באחרים. כל אדם נכווה מחופתו של חברו לעולם הבא. אדם יראה מה חבר שלו השיג ומה הוא השיג, ויודע שהוא יכל להשיג כמותו, יקרע את בשרו מעליו. יודע, אכלתי להיות יותר ממנו. למה לא עשיתי יותר? יודעים, ראיתי סיפור, היה איזה ראש ישיבה אחד, מספר את זה הרב זילברשטיין, השם שמרו בחיו, מספר, היה איזה ראש ישיבה אחד, הלך לאסוף כסף לישיבה. איך שאתה מגיע לאנשים לאסוף כסף, בישיבה ישר הם מחמיצים פנים, הנה הוא הגיע. הוא הגיע. הם מרגישים שהם עושים לו טובה, הם לא יודעים שהוא עושה להם, שהראש ישיבה עושה להם טובה, שבאים לאז שיעזור. למה, מה תיקח את החלונה בת הכסף הזה? הבנים שאכלו אותו, אכלו לך את הראש. אז הוא בא, דפק אצלו בדלת, אמר לו, יא חביבי, לך. אל תבלבל את המוח, היה עשיר גדול בחוץ לארץ. מה, הוא פה מספיק ראשי ישיבות, גילחו אותי, די, לך. ראש ישיבה זה, וואלה. אחרי כמה שנים, חזר ישיבה לאותו עיר, ולא אז היה בבית של העשיר הזה, דילג עליו. מישהו אומר לו, למה אתה לוחץ לו? אז זה היה פעם שעברה, זה רק אותי מעליו ובושת פנים, מה יש לי לעשות אצלו? אמר לו, תשמע מני, עכשיו תלך. מה אני אלך, יבלשתי עוד פעם, תשמע, תקשיב לי, לך הפעם. טוב, יא, מה יכול להפסיד? נופק בדלת, איך שהוא פותח. שלום עליכם, כבוד הרב, הרב יבוא, בכבוד! עוד לא הספיק לדבר, הוציא צ'ק, כתב לו 250 אלף דולר. אמר לו, מה היום יומיים? מה נשתנה אליי לעזב מכל הלילות? פעם קודמת באתי, וואלה אתה... לא רצית לתת לי, מה קרה הפעם עוד בלי שפתחתי את הפתר הם יקראו ואני העיני ועוד כזה סכום? אמר לו, בוא ואספר לך מעשה כהווייתו. אמר לו, מה קרה? אמר לו, תראה, הוא מספר העשיר הזה נסע למדינה אחרת, עשה שם תאונת דרכים קשה, והיה בבית חולים, במצב של קומה. המשפחה שלו קיבלו הודעה שהוא מת. הבנים שלו, ישר הרדוף השיג החלק שלל. חלקו את הירושה ביניהם, ויאללה, טוב, הוא לא יודע כלום, הוא בתוך הבית חולים, קומה, לא יודע איפה הוא גר, לא יודע כלום, הוא כמו צמח. עברה שנה, שנה וחצי, בן אדם קם לרגליים, חזר הביתה. חזר הביתה. לפני שהוא חזר הביתה, חזר בכסף בעלי מלאכה. הוא שומע שכולם אומרים שהוא מת. ריבונו! אמרו, מה תגיע לבית הכנסת? זה בית הרי חיים שוגעים, זה סתם היה... מה אתה אומר? היה בבית הכנסת, כזה לוח, והיה שם ככה. מי שמשלם 500 דולר, עושים לאבא שלו קדיש, ועושים כל חודש השכרה, ולימוד לילול נשמתו, והשכבה. במשך כל השנה. מי שמשלם 100 דולר, עושים כל חודש קדיש, בלי השכרה, בלי כל חודש דברי מאכל שעשו ברכות, ובלי השכבה. ומי שמשלם 20 דולר, אז נותנים לו שם רק בחודש הראשון השכבה וקדיש וזהו. איפה הבנים שלו שמו אותו שישאיר להם מיליונים? 20 דולר. הוא רואה את השם שלו שם, הוא כמעט מת. וכל הכסף שהשארתי להם פה, 200 מיליון שקל, 200 מיליון דולר, 20 דולר. אפילו לא שמו 500 דולר על אבא שלו. מה הביתה? הבנים שלו ראו אותו כמעט מתו. עין במר בוכה ולב שמח. צד אחד מרים שהם שמחים, אבל לב שניהם בוכים, אבא שלהם עכשיו ייקח להם את כל הכסף. מה אתם מחלקים את הכסף בחיי? זה שום דבר, כל שטויות. תביאו לו את כל הכסף. אמר, אני לא רוצה לצער אותם, לקח מכל אחד איזה סכום, שיר להם הרבה, הרוב, ולקח מהם סכום נכבד, התחיל בעסקים, אומר, אתה רואה? הצלחתי יותר מפעם קודמת. אני הייתי עוד יותר עשיר. אומר, והיום אני מבין, שאם אני לא אחלק את זה עכשיו, אחר כך הבנים שישימו עליי 20 דולר שבקושי. קדיש, אני עכשיו משנה. הבנתם? זה מה שהולך בעולם. היה גם אחד הלך, מספר שם הרב זילברשטיין, היה אחד הלך אצל, תראו איזה יש אנשים, יש להם תעוזה, לא רואים אף אחד בעיניים. מה איזה גבי צדקה, דופק אצל השיר אחד מהגדולים באמריקה, שלום עליכם. תכתוב לי בבקשה צ'ק 100 אלף דולר. תגיד לו, מה אתה חוצוף? אז הוא אומר לי כמה לתת לך, קח 5. אמר לו, אמרתי 100. לא מסתכל עליו. טוב, 25. אמר לו, אמרתי 100. אמר לו, תקשיב, אתה חוצפן, אין, אני אצא 25 לא תקבל. טוב, אני מוכן. ותביא שתי עדים לפה.
כולו איזה עדים. עדים על מה? עדים שאתה מוחל לי. מוחל לך על מה אני מוחל לך? שאתה מוחל לי, שבעולם הבא אני יודע שאתה תריב איתי ותצעק עליי, למה לא לחצתי לך על המוח שתביא לי את זה, שפעם שם לא תכנס עליי, אתה מוחל לי. זה ראה שאמר ככה, כתב לו 100,000 דולר, נתן לו את הצ'ק ביד. נתן לו תחושה שיבין, זה המחשה. מה אתה חושב שאתה עושה לי טובה? מה אתה מבלבל את המוח? אחרי יום יבוא, הדבר היחידי שישאר איתך וילך איתך, זה אותו כסף שנתת לצדקה. לפעמים אתה מדבר עם אנשים לעזור, עושה לך פרצופים כאילו עושה לך טובה. איך הביתה? הרבה שלוחים למקום. אם אתה תזכה, אתה תהיה הצינור. לא? ממקום אחר ישלח שלומיו, עושה שלום ירבב, כאילו חלו רחמיו. מי אתה ומי הוא ומי הוא? אף אחד לא. הכל זה שלו. תן לו משלו שאתה ושלך שלו. תזכה להיות צינור? אשריך. לא? צינור אחר יגיע. מה אתה דואג? אתה מסכן, אתה הפסדת את זה. אדם צריך לדעת שיש לך את הזכות לתת, הזכות לעשות, הזכות לקיים את המצווה. אתה היום בריא, ברוך השם. תאכל סעודות שבת. תפסיק לבלבל את המוח סעודה שלישית. אין לו מסוגל, לא יכול. תאכל. תגיד תודה שאתה בריא, שאנשים רוצים לאכול, יכולים לאכול. תאכל. הדברים היחידים שאומרים לך בעולם הבא זה הסעודה השלישית הזאת. רבי שמעון בר יוחאי משתבח שלא ביטל לסעודות שבת. אתה לא אוכל סעודת שבת. מתעצלים. אני לא מסוגל לאכול. תביא לו לפה שווארמה. כן, נותן ידיים, חכה, מה קרה? מטען צינור, בליע את כולו, יש עוד? הוא לא יכול לאכול. מה יכול לאכול, לאכול גם אותך. מה לא יכול לאכול? סתם עצלות. לא רוצה לאכול. למה עצלן? תאכל, זה שכר גדול. יש לזה מעלה גדולה. תראו איפה שיש מצווה לאכול, לא רוצים לאכול. שאסור לאכול, רוצים לאכול. הכל הפוך. אתה תעשה מה שההלכה אומרת. אנחנו רבותיים שעובדים לקודשי בריך הוא. הידיים האלה שלך. מה אמרת ביום כיפור? סתם שרת שיר. לך ידיי, לך רגליי. שמה אמרת את זה? מה זה לך? שאתה עושה זה מה שאתה רוצה? שאתה עושה מה שהשם רוצה? הידיים שלי זה זאת על פי רצונך. ימינה, ימינה, שמאלה, שמאלה, אחורה, אחורה, קדימה, קדימה. אתה צריך למשוך את ידי, אני מושך. אתה צריך להושיט, אני מושיט. אני לא עושה שום דבר בלי רצונך, ריבונו של עולם. שום תזוזה. הכל שלך. זה העוצמה של היהודי. היהודי נע, כל כולו נע על פי ההלכה, על פי השולחן ערוך. שום תזוזה לא ימין ולא שמאלה נגד מה שאמר רצונו של השם יתברך. חס ושלום. זה הגדולה של היהודי. לא משנה ממה שאמר מי שאמר והיה העולם. זה רבותיי הכוח שלנו. כל אחד ואחד צריך לדעת את הדברים הללו ולחקוק אותם בלוח ליבו. ולדעת, כותביהם בלוח ליבך. ללכת עם זה, לישון עם זה, לקום עם זה. כל הזמן שיוויתי אדוני לנגדי תמיד כי אני בא למות. כל הזמן מול העיניים שלי, התכלית שלמענה נשלחתי לעולם הזה. כל הזמן מול העיניים שלי, יום הדין. כמו הרב שטיינמן עליו בשלום בגדולי העולם. כל הזמן לנגד העיניים שלי, העונש והשכר המעוטל לצדיקים. כל הזמן מול העיניים שלך. זהו. ברגע שאדם מונח ככה, שתבח שם עולה, ודאי יעריך את המצוות. ויגנה את העבירות. ידע שהם מפסידים אותו. עבירות מפסידים את האדם, ליום הדין, זה מפסיד גדול ועצום. אם אדם יחד לראות עונש מאנשי הגיהנם, אוי ואבוי. אוי ואבוי. אני סיפרתי לכם כמה וכמה פעמים, בזה אני אסיים. הרב בנימין זאב חשין, עליו השלום. זאת אומרת, בכל ישראל היה קודש קודשים. היה אומר לנו תמיד בשיעורים, היה חוזר על הסיפור הזה מלא פעמים. אני חושב שזה הסיפור שסיפר אותה יותר מכל סיפור שסיפר. היום נלמד אותנו כותב מוהר"ן, היה עושה, וואה, השתבח שמו לעד. היה לו, הוא היה אשכנזי, פנים שלו כמו תינוק, והיה עושה, השתבח שמו לעד כמו ספרדים. עם אשל שותה קפה, סיגריה, השתבח שמו לעד, היה עושה ככה. היה מבהיל, אני אומר לכם, איש פלא. היה לו יראת שמיים מבהילה, ואהבת השם פלא. אז הוא היה אומר ככה, תראו לכם, פעם היה איזה צדיק אחד גדול, היה על הספינה, וראה יהודי אחד עבר עבירה. בוא הנה. אתה יודע מה אתה עושה? מה אני עושה מה שאני רוצה? מה אתה יודע איזה עונש יצא בעולם הבא? אומר, מי אמר? אמר, אתה רוצה שאני אראה לך? אמר לו, כן. טוב. לקח מטפחת, כיסה לו את העיניים, זה התעלף על המקום. הראה לו לרגע את עונשי הגיהנם. אומר, האיש הזה נהיה ירא שמיים מפחיד. אומר, תדע לך, היה אסור לי לעשות את זה, כי אני מונע ממך את הבחירה, ורציתי שתדע מה המעשים שלך לאן הם מגיעים. ואז האיש הזה נעשה, נהפך לירא שמיים. מה? אם עולה, ככה? שנייה אחת. נתן לו, פתח לו את עיניו. אמר, תדעו לכם, הדין של הקדוש ברוך הוא זה לא משחק.
אנשים חושבים, הולכים, עוקצים את החברים שלהם בכסף, מעגלים פינות פה, משקרים שם. הלו, תפחד. תפחד. לקחת את הכסף, לא שלך, אתה תחזור בשביל זה בגלגול. חבל. תפחד אתה לעשות דבר כזה. אני לא יודע אם סיפרתי לכם את הסיפור הזה. לא יודע. גם אם סיפרתי, אני אספר אותו ובזה נסיים. קראתי את זה פה באחד האדונים. הוא דומה לי שזה היה במשכן שילה. ממש התפעלתי. היה איזה אחד, היה בקיבוץ. אילוני. קיבוץ שומר הצעיר, שומר הזקן. לא יודע אם הוא לא הזדקן עד היום השומר הזה. אבל היה קיבוץ. זה הלך שם בקיבוץ, היה שם, גדל שם. ועזב את הקיבוץ, אמר, אני רוצה לעשות לביתי, עזוב את הקיבוץ הזה. זה לוקח את הכסף של כולם. הלך והיה בקיא במחלכת הבוטניקה, קנה שטח ושתל שם עצים, מנגו וכל מיני עצי פרי פילי פלאות. היו פירות הכי טובים בשוק. אבל מה, אם הוא ילך למכור את זה בשוק, בתוך החנויות, הוא צריך לשלם מס, מה עשה? אמר, מס אותי יוצא מחמם, זה הכל סיטרה אחרה, לא רוצה. מה היה עושה? היה לך שכונות החרדיות, יודעים, הפירות שלו הכי טובים, כולם היו מחכים לו. היה בא עם האוטו, מוכר להם. שאם תופסים אותו מהפקחים של התעשייה, משרד התעשייה והמסחר, זה אוי ואבוי, זה כנסות, שם הכל כנס עם, עם שמונה אפסים. קוראים לך. אז הוא היה תמיד מעמיד שאומר, הולך עם מישהו, איך שרואים, בורחים. אז הוא היה מגיע לעיר שם אצל החרדים, הסמוכה, ושם שם הבסטות, ושעות ספורות הכל נעלם, לא נשאר כלום, וחבילות כסף, חוזר הביתה, שתי הכיסים מפוצצים. ככה יום ביומו. והנה, יום אחד, הוא מספר, היה חנוכה, הוא הלך לעיר הזאת, הוא מגיע עם המרכולת שלו. כל מיני תפוחים, ומנגו, וזה, וזה, אני יודע מה היה לו שם. ובאים, קונים, פתאום הוא אומר לו, הלו, האוטו של הפיקוח הגיע. לברוע. הוא והשותף, תפסו דרשים את האוטו שם, אישור את הזה, ברחו כל עוד נשמתם בה. זה הלך הביתה אחרי כמה שעות, בדק את השטח, ראה, ואיפה לקום בחוב היה כהניש, חזר. ברוך השם, הכל בסדר, קחי לך לקבץ את השקיות, אנחנו נשים לאוטו. פתאום באים אליו שתי ילדים, חרדים, צבי זינגרלי כאלה, פירות עם צלשול. אומרים לו, סליחה אדוני, באנו לבקש ממך סליחה. סליחה על מה? הוא עכשיו התפלא, הוא רואה כל השקיות נשארו, אף אחד לא נגע בכלום. לא לקחו כלום. פלא, הייתי במקום אחר, היו גונבים את הכל, היו בוזזים. לא, הכל לא עומד על העומדו. ועוד לא מספיק לחשוב על זה שלא לקחו לו. רציתי לקצת לך סליחה, מה קרה? כשלא היית פה, אז שיחקנו בכדור, כדור אחד העיף שם תפוז אחד והתפוז התפוצץ, אז באנו לשלם לך על התפוז. הם הוציאו כסף, שתיהם, והביאו לו. הם קיבלו בדיוק דמעות חנוכה, אז הביאו לו על התפוז. אנחנו לא רוצים שיהיה גזל. גזר? מה זה גזר? מסתכל עליהם והוא מתעלף. ירד לו דמעות, הוא אומר, כאלה ילדים אני רוצה. מה זה? יש דברים כאלה בעולם? הוא הוציא 20 שקל מהכיס, בזמנו זה היה כסף, הוא הוציא סכום, נתן לכל ילד מתנה, הוא אמר להם, זה, אל תביאו לי כלום, זה מתנה שלכם לחנוכה. הוא עלה לאוטו, הלך, אמר, אני רוצה ללמוד מה זה דת. חזר בתשובה, בני העיר שמיים גדול, בית של תורה הקים. תראו מה זה. יש פחד אלוקים נגד העיניים, ילדים מבינים מה זה גזל. או שהם מחנכים אותם, עשו לקחת, זה משהו שאינו שם. זה דבר עצום. אין יותר יפה מזה, עולם שמתנהל, אף אחד לא יגע במה שאינו שם. גזל מנמלה, נמלה לא תיגע לעולם במשהו ששייך למישהו אחר. לפחות נלמד מבעלי החיים. כל אחד ואחד מאיתנו רבותיי ידע. יש דין ויש דיין. יש תשלום שכר ויש גם עונש. אשרי אותו אדם שילך בדרכי התורה, דרכי המצוות, יזנח את כל הדרכים העקלקלות, יזרוק אותם לפח, ידע שכל אלה שניסו לעשות כסף קל, איבדו את חייהם. איבדו את חייהם. כל אלה שניסו לעשות כל מיני שטויות, או בכלא, או התאבדו, או נרצחו. אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. לא יחצו ימיהם, חצי ימיהם לא מגיעים. 30, 35, 40 מתים, נהרגים, נרצחים. ואני אבטח בך, אומר דוד המלך. מה קשור ואני אבטח בך? אני לא צריך לעשות את הפטנטים של השטויות שלי, אני בוטח בך ולכן אני נשאר חי. אדם צריך לדעת, אל תנסה. בענייני העולם הזה הכסף צריך להגיע לך, יגיע לך, למה אתה עושה שטויות? אתה יכול רק למות ממנו. לא ייקח אותך לשום מקום. אבטח בקדוש ברוך הוא. אבטח בשם ועשה חיל,
זה הכל, זה היהודי. ואז אתה מגיע לכל השלמות. בענייני עולם הבא, תסמוך על אף אחד. אם אין אני לי, מי לי? השם יתברך יזכה אותנו, באמת, להתחזק בתורה, בירת שמיים, באמונה שלמה, בביטחון גמור, בו יתברך, בעשיית מצוות, בתרחק מהעבירות, נזכה ונראה, חיה, ונראה שטובה וחיה לחיון הבא, לא נבוש בעולם הזה, לא נקלם על העולם הבא, אמן, כן יהי רצון.